כוסות, כוסות, כוסות! לא מקדמים. נכון, אבל לא היינו מוכנים בשמונה. איזה פלייליסט! איזה פלייליסט! מטורף! איזה קרוספייס בין השירים. לגמרי, אחי. אני לא מרגיש שזה מסיבת צבע שלך. אני חושב שתהיה סופו. איפה הוא? אני אגיד לך שבאוברניסים אוברניסים? באוברניסים לא לא, לא, אוברניסים? מה? מה? אחי, דבר! אתה בטלוויזיה! אין לי מה להגיד לכם, לא קומץ. מזל טוב לך, אתה ליום הולדת. השקיע, עמדה ב3 הכינה את זה. כל הכבוד. אמא של מיכאל הכין את הפלייליסט. מעלים את אמא אמא של מיכאל הכין את הפלייליסט. באמת מגיע. פייס, פייס. סלם, סלם. לחיים אחי, עד 120, אוהבים אותך. לחיים הטלפון. אני לחיים. אני לחיים. לחיים! אתה עושה את זה! פייס, פייס! אני מודה לכולם ש... תריח, תריח. מה? אמרתי, תריח, שיקור מסריח. מה? רוצה? אל תיתן לו טעות! אני אוהב אותך! אתה שם בנחיריים, כאילו זה בסוף מפקיד כזה. תודה טוב אחי, עד 120, היו אותך. תודה גם פרות! רגע, אנחנו מתחלקים. פייסבוק! פייסבוק! יאללה! פייסבוק!